היי אהלן, והיום אני רוצה להדגים לכם איך לעשות בעצמכם ספרים דיגיטליים עם אפשרות של דפדוף דפים, ללא שום צורך במתכנת או ללכת לאתרים חיצוניים כדי שיעשו לכם את זה במאות שקלים. כל זה אפשר לעשות בחינם מתוך אינדיזיין, וכמו שאתם רואים יש לי פה ספרון קצר של 7 עמודים, ואני רוצה שהוא יהיה דיגיטלי ועם אפשרות של החלפת דפים. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתוח את החלונית של פייג'ס, לסמן את כל העמודים שלנו, לפתוח את חלונית ה-Window, Interactive ו-Page Transition. כאשר כל הדפים מסומנים, אנחנו לוחצים פה ב-Transition ובוחרים Page Turn SWF Only, שזה בעיקרון ה-Transition שלנו של החלפת דפים. לאחר וסימנו, אנחנו הולכים ל-File, Export, נותנים שם כלשהו, מוודאים שכל ה-V מסומנים פה, בסייז עושים פיט 1024x768 כדי שזה ייכנס למסך. בפייג' טרנזישן אנחנו משאירים פרום דוקומנט, כי כבר בתוך הדוקומנט עצמו אנחנו הגדרנו את הפייג' טורן SWF. באדוונס אנחנו בוחרים פריים רייט מ-1 עד 48, שזה בעצם עד כמה האנימציה תהיה חלקה יותר, 48 זה המקסימום. JPEG quality, אין שום סיבה להוריד את זה ממקסימום, ורזולושן יש או 72 או 96, בגלל שזה היה ובסייט, אז נשאיר על 96 כי זה מה שהמקים תומכים, ונלחץ אוקיי. אז בעצם לאחר וזה נפתח לכם באוטומטית בדפדפן, אתם הולכים לתיקייה שלכם, ששמרתם, ואתם רואים שאתם מקבלים שתי קבצים, אחת שזה SWF, שזה הפלאש, ואחת HTML. אם אתם מבינים קצת בקוד, אתם יכולים לפתוח בנוטפד ולשנות מה שבא לכם. את שתי הקבצים האלו אתם מעלים לשרת כדי שתוכלו לצפות בספרון, או שאתם יכולים לשלוח את שתי הקבצים האלו באימייל, וכל בן אדם שילחץ על ה-SWF, זה יפתח לו אוטומטי בדפדפן ויוכל לראות את הספרון. אני מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש, להתראות.